רגע. אבי, אישה צעירה, אימא לילדה בת 4, הגיעה אלי אחרי שהיא נחבלה בראשה מירי לעבר המכונית שהיא נסעה בבת ים, זה קרה. בהתחלה הייתה בהכרה מלאה, חולצה, הגיעה למיון, שם היא דרדרה. מאוד מהר במצב ההכרה, ולכן היא הורדמה והונשמה. יש לה חבלת ראש משמעותית מעבר לקליע שנכנס ליד האוזן, ישר לתוך המוח. יש לה דימומים מפושטים במוח. היה חשד לפגיעה מאוד משמעותית בכלי דם שבשלב הזה היא נשללה, אבל יש לה גם שברים ופגיעות במערות הפנים ובעין, פגיעה שהמשמעות שלה והחומרה שלה עדיין לא ברורה. בשלב הזה היא מורדמת ומונשמת במחלקה הנוירוכירורגית בטיפול נמרץ אצלנו, ולמעשה השעות הקרובות, הימים הקרובים, אנחנו נדע לאיזה כיוון זה הולך, מה המצבה, בצורה יותר טובה.